7. בית ספר יסודי. אחד, כולם רואים? מספיקים? עכשיו זה 3. כותב ספרים. ו... מה זה? לא, 7 מה היה? 6. אתם תגידו מה זה 6 בעברית. נרקדתי בין ערבי לערבי. אתה גם בערבי הראשון. אני לא יכולה לדבר. אני לא יכולה. מה זה גדול? אני לא יכולה. טוב, סיימנו, נכון? מה? אני יודעת. אתם שלי, אני רוצה לצאת לי בין באח הגדול. לא יכולה. לא, קראתי את כל השבוע. קראתי את זה. מה? טוב. למרות המצטנת אותי. אוקיי. אין כמה זה באמת. תראו מהר עמוד 82. ואתם צריכים להגיד מה הם המשפטים הנכונים על פי מה שלמדנו על הדין החוט ומה לא. אוקיי, אז בואו נראה. 1. הדין החוט הוא המועלים של ג'אמיה. האם המשפט הזה נכון? לא, הוא לא מורה. הוא מורה באוניברסיטה? טוב. 2. هو كاتب مشهور لأنه حصل على الجائزة.